שלום, אני ינון נוסבאום, מנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד אותות, תקשורת ו-HDL עם MATLAB ו simulink בדקות הקרובות נכיר ונלמד איך להשתמש באפליקציית Wavelet signal denoiser של MATLAB, אפליקציה שהיא ממשק משתמש שמאפשר לנקות אותות מרעשים על ידי שימוש בוייבלטים. בצורה אינטראקטיבית. נראה איך אנחנו יכולים לטעון אותות, לבחור את הוובלטים, לשנות קונפיגורציות ומאפיינים שונים, לנקות את האותות מרעש ולייצא את האותות הנקיים לתוך ה workspace ולהשוות את התוצאות לשיטות Denoising קלאסיות. בואו נתחיל. במטלאב טענתי מראש שני אותות, הראשון F clean, והשני אותו אות בתוספת רעש F noisy. על מנת לצפות באותות נפתח את תפריט האפליקציות בטאב אפס ונעלה את האפליקציה Signal Analyzer. ברגע שהאפליקציה עלתה נוכל לגרור את שני האותות לחלון הדיספליי, הנה האות הנקי, נוכל להשוות אותו לאות המורעש. כדי לבצע החלקת רעשים קלאסית לאות נלחץ על Analyzer ו-pre-process. פה תחת functions נלחץ על הכפתור smooth, ומצד ימין יופיעו לנו הפרמטרים, נוכל לבחור את הסמוטינג מתוד מבין האפשרויות השונות, נבדוק עוד מעט כמה מהן, בינתיים נשאיר על moving mean, נלחץ על הכפתור apply, נלחץ על אוקיי okay, ומיד נקבל את האות, אמנם מוחלק ועם פחות רעשים, אבל נראה שגם איבדנו די הרבה מידע על האות, הנה נלחץ על אנדו לפריפרוססינג, נבדוק שיטת סמוטינג אחרת, לינאר רגרשן, שוב apply, שוב נלחץ על אוקיי, שוב נקבל את האות, אנחנו רואים עדיין שהרבה מידע הלך לאיבוד, נלחץ שוב על אנדו, ננסה שיטה שלישית, סביצקי גולי נבחר, נלחץ על אפליי, נלחץ על אוקיי, ועדיין אף על פי שהאות חלק מרעשים, הצורה הכללית של האות הנקי שונה מאשר האות המקורי, הנה יש לנו פה את האפשרות להשוות. בין האותות אפשר לראות שבאזורים עם שינויים מהירים או תכופים החלקת האות לא שחזרה לנו את האות במדויק כפי שהיינו רוצים. דרך אגב, קיימת אפשרות ל wavlet Denoising כחלק מה-Signal Analyzer בתוך ה-Pre-Processing. זו אפשרות, היא קצת פחות מפורטת מאשר באפליקציה עצמה. אנחנו נדגים באפליקציית Signal-Wavlet Denoiser, שנמצאת כאן באפס תחת Signal Processing and Communications, מה שנדגים תופס גם ל-Signal Analyzer. האפליקציה נפתחה, דבר ראשון נלחץ על הכפתור import על מנת לייבא אותות לתוך האפליקציה, נבחר ב-f noisy כי זה האות שעליו אנחנו רוצים לבצע את הורדת הרעשים. הנה כבר בוצע סינון הרעשים עם ערכי ברירת המחדל של האפליקציה, אנחנו יכולים לראות לפי המקרא את האות המורעש ואת האות אחרי הסינון. נראה טוב, זה יצא לגמרי במקרה, יש בוואבלטי נויזינג הרבה עניין של ניסוי וטעייה, או אם יש לנו היכרות מוקדמת עם בנקים שונים של וייבלטים שדומים לאות שאנחנו מעוניינים לנקות, ואז אנחנו ניקח ונשתמש בהם. השם האוטומטי שניתן לאות הנקי הוא Fנויזי 1. כל אות שאנחנו נכניס לתוך האפליקציה, יתווסף לו אחד לשם. אם נרצה לתת לו שם אחר, אז כפתור ימני ו rename אפשר גם למחוק עם כפתור ימני ודליט, גם למעלה בסרגל הכלים יש אפשרות לדליט. כאן מצד שמאל למטה יש לנו את הפרמטרים הנוכחיים עבור ה-Wabelיטים של ה-Denoid signal שבחרנו. וכמו בכל פלוט גם כאן אפשרות לזום ולפן. אם נפתח את תפריט הגלילה מתחת לכפתור signals, נראה שאנחנו יכולים לבחור האם להראות את הדאטה המקורית לפני הדינויזינג, האם להראות את האפרוקסימיישן. נעבור לטאב של המקדמים, Coficients, נלחץ עליו ונראה את המקדמים של ה -wavelets. אני מזכיר שכל העניין של ניקיון הרעשים באמצעות ה הוא התמרה של האות והכפלה באפס של כל המקדמים שהערך שלהם נמוך מסף מסוים שהגדרנו. כי מבחינתנו אם המקדם נמוך כנראה שמדובר ברעש. באמצעות פתיחת התפריט שמתחת לכפתור קואופישנס נוכל לבחור האם להציג את כל המקדמים, האם להציג רק את המקדמים שמעל הסף שהוגדר לצורך הדינויז. לחיצה על השמות במקרא תבצע פעולה דומה. נעבור לטאב וייבלט, זה הטאב שבו אנחנו יכולים לקבוע את הקונפיגורציות של הווייבלטים, כמו לדוגמה סוג הווייבלט, שיטת הדנויזינג, מה הלבל של הווייבלט, איך אנחנו קובעים את ה-threshold, ושיטת שערוך הרעש. <gibli> הנה כאן משמאל אנחנו יכולים לפתוח את התפריט ולבחור איזה וייבלט, נבחר דבושה לצורך הדוגמה, דבושה 2, היינו יכולים לבחור כל אחד אחר מהרשימה. אחר כך נוכל לבחור Denoising Method מבין השיטות השונות, נפתח את הרשימה ונבחר במקרה הזה Universal Threshold, אחרי זה נבחר את ה-Level, כלומר כמה ובלטים יהיו לנו ב בנק שלנו, הרול השתנה לנו אוטומטית לסופט, מאחר ואין מדיאן ב-Universal Threshold Method, שינינו ל-Hard. את ה-Noise Estimate HNN ל-Level Dependence. נשים לב שאף שינוי שכזה לא יצא לפועל עד שנלחץ על הכפתור Denoise. לחיצה על Denoise, והנה יש לנו סיגנל חדש עם מקדמים אחרים ב-Wב Denoising, לחיצה על ה-Tab Denoid signal, ואנחנו יכולים לראות את הסיגנל החדש שלנו. הוא נראה פחות תואם לסיגנל הנקי מאשר ה סיגנל הקודם, כך שכנראה דבושי 2 זה לא בנק הוובלטים המתאים להצגת האות. אם נרצה כמה Denoid סיגנל, סלחת הדרכים ללחוץ על דופליקייט הנה נוצר לנו פה f 1 copy, שהוא העתק של f 1 שהרגע יצרנו. מאחר ואמרנו שיש פה הרבה עניין של ניסוי וטעייה, אז אם נרצה, נוכל לקחת את ההעתק הזה, לבצע עליו כל מיני שינויים קטנים בטאב של ה לבצע את ה שוב ולהשוות ולראות איזה קונפיגורציה נתנה לנו את הדינוייזינג הטוב יותר. מאחר ושינויי הקונפיגורציות שביצענו רק פגמו לנו באיכות האות הנקי, נרצה לחזור לערכי ברירת המחדל, אולי אפילו להשוות בין התוצאות. הוספה של Dinoise signal עם הערכים הדפלטיביים נעשה על ידי לחיצה על הכפתור Add. והנה נוצר לנו F-Noisy 3, אנחנו יכולים לראות אותו פה ברשימה, הוא גם הופיע לנו פה בפלוט. אנחנו יכולים לראות עד כמה הוא הרבה יותר תואם לאות הנקי המקורי. אני מזכיר שאם אנחנו רוצים להוסיף או להוריד אותות מתוך הפלוט, לחיצה עליהם במקרה. תקרא, תבצע את זה, ועכשיו כשיש לנו אות שלפחות למראית עין נראה גם נקי מרעשים וגם דומה לאות המקורי, נוכל לייצא אותו אל ה workspace space לידי לחיצה על export denoid signal. לחצנו, נמזער את החלון של האפליקציה ונראה שאכן f-noisy 3 הופיע לנו ב-workspace. אם נרצה להשוות ויזואלית בין האות שניקינו עם ה-Web לדינוייזר לבין האותות שניקינו בשיטות קלאסיות, נוכל לעשות את זה עם ה-signal analyzer. הנה, הוספנו את f-noisy 3, נשנה את הצבע במקרא כדי שיהיה לנו קל יותר להבדיל בין האותות, ונוכל לראות עד כמה ה-denoid signal שלנו דומה בצורה שלו לאות הנקי המקורי, הרבה יותר מאשר האות שביצענו לו לא ניקוי רעשים קלאסי. נחזור ל wavelet Denoiser ונראה שיש לנו אפשרות נוספת לבצע אקספורט Generate MATLAB Script. כשלחצנו על Generate MATLAB Script נוצר לנו Script MATLABי, עם הפונקציה. wdenoise, wavlet denois, לפי הערכים שאנחנו הכנסנו באמצעות האפליקציה. את הפקודה הזו נוכל להעתיק ולהשתמש בה בפונקציות או סקריפטים גדולים יותר שלנו, או אם יש לנו עכשיו סט גדול של אותות, אנחנו יכולים לקחת את מה שביצענו אינטראקטיבית פעם אחת עבור אות אחד, ולשכפל אותו עבור כל סט האותות שלנו שאנחנו מעוניינים לנקות מרעשים. עד עכשיו ראינו רק באופן ויזואלי שהאותות שניקינו עם ה wavelet denoiser נראו יותר דומים לאות הנקי המקורי. כדי להוכיח את זה גם חישובית, נוכל לקחת את האות שניקינו עם אסביצקי גולי סמוטינג מתוד. הנה פה נלחץ בכפתור ימני בסיגנל אנלייזר, נשנה לו את השם כדי שנדע על איזה אות אנחנו מדברים, ושהוא לא ידרוס לנו את האות הקודם, ונעביר אותו ל-Workspace של מטלוב על ידי לחיצה על כפתור ימני, אקספורט ולחיצה על אקספורט. נחזור למסך הראשי של המטלאב, יש פה פקודה שכבר הכנתי מראש לחישוב SNR, נחשב דבר ראשון את ה-SNR של האות F-Noisy 3, שזה האות שיצרנו עם ה-Web לתינוייזר, ואת אותה הפקודה נריץ הפעם לאות שהרגע ייצאנו מתוך ה-Signal Analyzer. F-Clean נשאר F-Clean, זה האות המקורי הנקי מרעשים, נשנה את השם של המשתנה שאליו ייכנס החישוב, במקום snr Wavelet נקרא לו SNR-SG, ואת החישוב נרצה לבצע הפעם לא על F-Noisy 3, אלא על F-Noisy Clean, אז נשנה גם כאן את השם של האות, ונלחץ על Enter להריץ את הפקודה. מטלב יבצע את החישוב וקיבלנו SNR של 16 משמעותית נמוך מה-SNR שחישבנו עם האות שעבר וייבלט דינויזינג. זהו, סיימנו את המדריך הקצר הזה על איך להשתמש באפליקציית וייבלט סיגנל דנויזר של MATLAB, ראינו איך להשתמש בה. איך לייבא אותות רועשים, איך לשנות מאפיינים וקונפיגורציות, כולל בחירת סוגי ה wavelet ה-Denoising Method, ה-Level, ה-thresholding. ראינו איך לראות את המקדמים ואת האותות הנקיים עצמם. ראינו איך אפשר לייצא את האות לתוך ה-Workspace או לייצר באופן אוטומטי סקריפט עם פונקציית ה-Weblet Denoising שמבצעת פעולה דומה למה שעשינו באופן אינטראקטיבי עבור אות בודד. מוזמנים לצפות בסרטונים נוספים בדף היוטיוב שלנו, Systematic MATLAB. אם תרצו מידע נוסף או שיש לכם שאלות או בקשות, מוזמנים לפנות. תודה רבה שצפיתם ולהתראות.